עלו והצליחו, תכסחו אותם כמה שיותר, שלא להשאיר מהם זכר, שלא הם, לא אמא שלהם, לא הילדה שלהם, לא התינוקות שלהם, אסור להם לחיות לחיות האלה. בימים האלה לא תהיה לנו ברירה, נקבל עוד טילים מהחיזבאללה ויקומו כל הערבים בארץ נגדנו, ואז לא תהיה ברירה, מי יש לנו נשק ירה בהם. אתה יש לך שכן ערבי, אתה לא תחכה שהוא יבוא אליך הביתה, תיכנס אליו הביתה ותירה בו. אבל אנחנו צריכים להיכנס לא כמו קודם. להרוס ולהתקדם, להרוס ולהתקדם, עם תותחים, עם הפצצות, להרוס בית ולהיכנס הלאה, להרוס עוד בית ולהיכנס. כמה על מה שהם עוללים לנו, עכשיו הולכת להתחולל. עכשיו הולכים להיות דברים שלא חלמנו עליהם. כן. שיפלו עליהם פצצות שישמידו אותם. כל מה שהנביאים ניבאו הולך על אחרית ימים מתרחש עכשיו.